דף תרגילי מספר 24 בנושא קבלים, תרגיל מספר 5. יש למצוא את הקיבול השקול במעגל. נפתור את התרגיל. שלושת הקבלים המסומנים מחוברים בטור, לכן סיטות על 1 יהיה שווה ל-1 לחלק ל-1 כ-12 ועוד 1 כ-12 ועוד 1 כ-12. זה ייתן לנו שסיטות על 1 שווה ל-4 ננו פרד. סיטות על 1 נמצא במקביל לקבל של 2 ננו פרד, לכן סיטות על 2 יהיה שווה ל-2 ננו פרד במקביל ל-4 ננו פרד, וזה ייתן לנו 2 ננו ועוד 4 ננו פרד, סך הכל 6 ננו פרד. סיטות על 2 של 6 ננו פרד נמצא בטור לשני קבלים, 6 ננו פרד ו-6 ננו פרד. לכן סיטות על כללי של המעגל יהיה שווה ל-1 חלקי 1 חלקי 6 ועוד 1 חלקי 6 ועוד 1 חלקי 6. נקבל שהקיבול השקול של המעגל הוא 2 ננו פרד.